ללבוש את מה שהחבר'ה עוברים, אבל לא הבאנו את הסטנדרט, את הסטודנט המצוי, בוגר הישיבה המצוי. ואז לא היה לנו הרבה מה ללמוד ממנו. הבאנו פה 4 תותחים, בוגרי תלמידים, תלמידים במעלות. אבל איפה הרבה? לא זהו, על מנת שיספרו לנו על ההתמודדויות שלהם, הקשיים ואיך הם מתמודדים איתם. אז אני מתחיל ולשאול שאלה ראשונה, ספרו לנו מה זה אומר לחיות בקמפוס, איזה התמודדויות אתם מפגשים איתם. כולם לומדים פה? כן, כולם לומדים פה באריאל. יתרה מזו, כולם לומדים בבית המדרש הישיבתי באריאל. וכולם בוגרי מעלות וגם עוד ישיבה. לא, כולם עברו במעלות. רק שליאור, אחרי שהוא למד במעלות, הוא גם למד בירושלים בתורה המנהיגה. זהו. הבנתם את השאלה? כן, איזה קשיים נפגשים איתם ומה עושים איתם? טוב, אולי אני אפתח. מתמודד בקמפוס. תוכל להציג את עצמך קצת? דורון עמידן, ראיתי במעלות לפני 3 שנים. ככה, דבר ראשון... ואתה לומד מה? אני לומד הנדסות בניין, שנה שלישית. מסיים שנה שלישית? מסיים שנה שלישית. ככה, יש... בקמפוס יש כמה דברים שמתמודד איתם. דבר ראשון, החברה שאנחנו נמצאים בה. זה לא כמו בישיבה שיש לנו אווירה, סביבה תורנית. גם חברה דתית, אולי בעיקר חברה דתית, חשוב לשים לב איפה אנחנו נמצאים, כי גם בחברה דתית יש, לא כולם הם באמת באותו קו שאנחנו רוצים להיות בו, וקל מאוד להישאב טיפה למטה. לכן אני אומר, דבר ראשון, לשים לב לחברה שאנחנו נמצאים בה, לא לקחת את הכל כמובן מאליו. דבר שני, גם החברה שאנחנו לא נמצאים בה, יש את הסביבה שהיא, לפחות בקמפוס, עניין הצניעות הוא מאוד בולט, לפחות כאן, חוסר הצניעות. וגם בנקודה הזאת, אני לדעתי, מה שנראה לי, ככה ההתמודדות שלי, אני פחות מתעסק בזה, סתם ככה במהלך היום, פחות חושב על זה, אני חושב שעיסוק בזה הוא לא בריא, אבל סתם ככה במהלך הלימוד, השבועי לפחות, אני נותן את זה איזשהו דגש, צריך לשים לב מה נכון, מה לא נכון, בשביל לדעת, כן לא להיות חסיד שוטה, אלא גם לדעת מה הקו המנחה, מה נכון, מה לא נכון, בשביל שאני אוכל ככה להיות בטוח עם עצמי גם בנושא הזה. זהו, ודבר שלישי, התמודדות מוסרית. אנחנו נמצאים בבחינות, הרבה ככה עמותה על הכתפיים שלנו, יש לנו מועדי א', מועדי ב', מקצוע לעתיד, וקל מאוד, לא יודע, אני חושב שאפשר בקלות לשאב לעניינים של להעתיק, או דברים מוסריים אחרים, לא יודע, להוריד דברים שהם לא חוקיים אפילו, זאת אומרת, לא יודע, כל מיני מסמכים שהם עם זכויות יוצרים או דברים כאלה, שאני לדעתי חושב שכדאי לשים לב גם לדברים האלה. חשוב להיות, הצד המוסרי הוא לא פחות, הוא חלק מהעניין התורני שלנו כבוגרי ישיבה וגם כאנשים בכלל, וזו נקודה שלא תמיד שמים לב אליה. לכן אני חושב שזו גם נקודה חשובה שפה האדם נמדד. גם ברגעים האלה, זה בעיקר בינו לבין עצמו, וגם בעניין של בינו לבין החברה, זה חשוב מאוד. דרון, היה לך איזה מקרה כזה שנתקלת באיזשהו
ניסיון בתחום הזה של להעתיק או משהו כזה, בתחום המוסרי שאתה קורא? כן. אחד, אמרתי כבר לפני המבחן הראשון, אני אמרתי לעצמי, אני קיבלתי החלטה, לפני המבחן הראשון בלימודים, אני לא מעתיק, זה נקודה, זה קו אדום. אבל זה יוצא דופן שאתה לא מעתיק? זאת אומרת, החברה בכללה... החברה בכללה, אפשר לומר שכן. יש מצלמות. כן, ממש יש מצלמות, אבל כאילו, החברה בכללה זה כן, זה לא... כן. איך? זה מה שאני שואל, איך זה קורה? אם יש איזה ניסיון מסוים שיזדמן לידך אפשרות להעתיק, כי לכאורה, איפה יש הזדמנות לזה? איפה יש אפשרות? לא יודע, אני המבחן האחרון שהיה לי, זה היה מבחן עם חומר פתוח. לא הייתי ממש מוכן אליו, אז ככה שדקתי לצלם דוקה הבאה ליד לפני המבחן. והגעתי קצת באיחור למבחן, אז במהלך הצילומים שצילמתי, גם מישהו בא, אמר לי, קח תצלם את זה, זה יהיה במבחן. זה אחד לאחד, זה כל המבחן. עכשיו, אני צילמתי, כבר הייתי בשמות שאני צלם. הוא בא לך עם השאלות או עם השאלות והתשובות? בא עם התשובות, עם מבחן שהיה לפני כמה שנים, שכנראה הוא שם לב, לא יודע, שהוא ראה, שבדיוק במבחן, אולי עם איזה שינוי קטן. וזהו, הוא פגש אותך אחרי שהוא ראה את המבחן הנוכחי? הוא אמר לך שזה זה? אני לא יודע אם הוא ראה ספציפית, אבל זה כנראה השמועה ש... הוא ידע. הוא ידע. אז אני צילמתי, וככה עשיתי איזה איתי עם כל מה שצילמתי, היה לי כזה רמה של דפים. ואני ככה מתחיל להסתכל על המבחן, אני באמת רואה, באופן מפתיע כמעט אחד לאחד. ואז פה עצרתי, התחלתי ככה, המצפון התחיל לדגדג, וכאילו, באמת זה בסדר, זה ראוי, זה לא גנבת דעת, כל הנקודה הזאת, להעתיק, לא להעתיק. היה לך את התשובות כאילו אצלך, מצולמות. כן, היה לי את התשובות. אבל אם היית מצלם את זה לבד, זה היה בסדר גמור, כי זה כן, חומר פתוח. זו השאלה, אבל השאלה אם זה מתוך ידיעה, כמו שמישהו אומר לי ככה, במהלך המבחן כאן. השאלה איך להסתכל על זה, איך להתייחס. אני לא ידעתי מה בדיוק לעשות, אני ככה, לא יודע אם זה באמת, כאילו, אם אני לפנים משורת הדין או לא, אבל החלטתי בסוף לא להסתכל על זה, וזהו. אם אני מביא לכל חומר פתוח, פירושו של דבר שאתה יכול להביא איתך מה שאתה רוצה בעצם, ולהסתכל בזמן המבחן, נכון? בכל אופן, אמרת, רגע, הוא נתן לי, הוא אמר לי שזה יהיה בדיוק הוא אמר לי שזה יהיה המבחן, נתן לי את השאלון פתור, אז אני לא מסתכל בזה. כן, זה מה שאני... טוב. וככה, נשארתי בסימן שאלה, אבל את ההשתדלות עשיתי. שלום לכולם. אולי אתה לא. שלום לכולם, אני, אתם מכירים אותי, אברהם סופר, עובד הנדסת חשמל שנה שלישית, גם התחלתי עם דורון, למדתי אותו בשיעור. קודם כל אני אתייחס למה שדורון דיבר לגבי העתקה, אז כולם חכמים ואומרים אני לא אעתיק והכל במבחנים שמה שנקרא פרווה כאלה, קלים, בינוניים, אפילו קשים. יש מבחנים שהם באקדמיה שהם בלתי אווירים, יש 3-4 מקצועות כאלה בתואר, אתה מגיע אליהם ואתה אומר, מה שנקרא, שמעתי את זה מלא פעמים, כל האמצעים כשרים. אתם תשמעו את זה, אתם תגידו, עזוב אותי, הוא ממראה לי את החיים, אני אחזיר לו, אתה כאילו בכזה מאבק מול הנושא, ושם המאבק הוא גדול. שם בעצם, אז במבחנים קלים וזה, תמיד אתה יודע לקחת חומר, כולם כבר יש איזשהו... ולפני המבחן הכל קשר, אם המרצה רוצה, מה שנקרא, לשבלן את החומר, אז זה כבר בעיה שלו. כל עוד אתה, מה שנקרא, עשית את זה לפני המבחן, והכנת את עצמך, ואם אתה יודע מה הוא ישאל, והוא סיפר לך מה הוא ישאל, זה בעיה שלו. אבל כמו שדורון אמר, תוך כדי המבחן, זה התמודדות מאוד מאוד קשה. ואני לא יכול להגיד על עצמי שאף פעם לא, אנשים לא זרקו איזה משהו, פתאום איזה משהו כשהבוחנת בכלל, לא יודעת על מה מדברים בכלל, כן? היא רואה אותיות, היא לא מבינה מה הכל, כן? אז אנשים זורקים דברים ואתה אומר לעצמך, תתחיל כאילו... אז כן, צריך לפחות שיהיה לך את ה... לנסות לעמוד בזה וגם שיהיה לך את המצפון. זאת אומרת, גם אם חטאת לבוא ולהגיד,
לא יודע, נפלתי, לדבר עם מישהו, לעשות משהו, לא יודע, אני תמיד, מה שקרה לי פה בזה, שתמיד כשהייתי צריך, נגיד, היה פעם איזה מבחן שניגשתי, עברתי מועד א', 60, מועד ב' הגעתי, לשפר, ראיתי שתשמע, אני לא בעניינים, כתבתי לה, באתי, שאלתי את המשגיחה, אני יכול לצאת? אני לא יודע כלום, לא נראה לי שאני אעבור, מה התקנון אומר? באמת לא ידעתי מה התקנון אומר, אם אפשר לצאת, אי אפשר לצאת, תוך רבע שעה, לא. שאלתי אותה מה. היא אמרה לי, תשמע, תשב פה חצי שעה ותחתום לי אחר כך וזה לא יחשב לך. ועשיתי ככה. הגעתי לא הגשתי, לא כתבתי מילה. הסתגרתי, רפרפתי למבחן, ראיתי מה הולך לקרות, ופתאום קיבלתי בעמודת ציונים 0. אני מסתכל ואני אומר, אבל היא אמרה לי, כתבתי מייל למרצה, אמרתי לו, תשמע, זה וזה הסיפור. אני מבין שכנראה ידי לא על העליונה בתקנה, אבל זה הסיפור. והוא בא ותיקן לי את הציון. כאילו, אני אומר, תמיד משתלם להיות כן וישר עם המערכת. ובסוף אתה בא על שכרך, ואם לא, אז אתה מאוד שלם עם עצמך. עכשיו, זה מצד אחד במוסריות כלפי הבוחנים. יש גם את המוסריות כלפי הסטודנטים שאתה לומד איתם, בכלל, אם כבר נכנסנו לעניין הזה. מבחינת מה חשוב לך, מה מוביל אותך פה באקדמיה, מבחינת היחס שלך לחברים שלך, אם אתה לא מאבד את זה, זה קצת דומה לצבא, אם אתה לא מאבד טיפה את הדרך שלך ואת הבן אדם, את העזרה ההדדית. כי כולם פה צריכים עזרה, וגם סטודנט שהוא סטודנט מצוין, הוא באיזשהו שלב יראה שהוא לא היה בקורס הזה, לא הצליח, הוא לא בעניינים, והוא חייב את החברה ללמוד איתה. ואז לפעמים יש אנשים מה שעובד מולם זה לעזור לחבר, והעיקר שהוא יצליח גם במחיר שהציון שלי ייפגע. גם במחיר שאני לא אקבל 100 ולא יהיה מצטיין דיקן ואני לא יודע איזה מצטיין. אבל מה? אתה עוזר, ואני יכול להגיד לכם שאני לא מצטיין דיקן, ותמיד, תמיד, תמיד, כשיצא לי הזדמנות באמת לעזור, קודם כל זה עזר לי במבחן, מבחינת הידע, וגם אתה מרגיש את ההרגשה הכי טובה שיש. אם לקחת בן אדם והצלחת לעזור לה, ואחרי זה אתה מקבל את זה בחזרה. זה ממש, באמת, לא משנה, כן, חבר'ה, ממי אתם לומדים, ומה, זה חשוב. מבחינת ההתמודדות בקמפוס, ההתמודדות הדתית, ההתמודדות היא לא פשוטה כי יש פה הרבה אפור, כמו שדורון אמר. יש דברים שאתה יודע שאסור, יש דברים שאתה יודע שמותר, וזה מאוד ברור בדברים האלה. הדברים הם, יש הרבה תחומים אפורים שאתה פתאום, אתה יודע, אתה יוצא מהישיבה, ואני לא טיפוס שמי שמכיר אותי בישיבה, אני לא טיפוס שהייתי סגור בדלת אמותיי בישיבה, הכרתי טוב את העולם מבחוץ בזכות כל העיסוקים שלי, וידעתי טוב מאוד, ועדיין כשאתה בא לאקדמיה, אתה מכיר עולם אחר לגמרי. אחד הדברים שכן עזרו לי, וזה חלק מהדברים גם שאני רואה פה את הכותרת, את הדברים, בהתחלה בית המדרש לא היה קיים כאן, כל מיני תוכניות של נקודות זכות במורשת, אבל היה לי... בהתחלה זה היה כאילו, באנו כזה עם רבא כזה, באנו מהישיבה, יש לי שותף שקוראים לו עמיחי יומינר, מי שמכיר ממעלות, והיינו קמים, בתחילת הזה, היינו קמים ב-6 בבוקר כל יום, היה לנו חברותה של איזה שעה בגמרא, עד לתפילה של 7. זה היה בחודשיים הראשונות בערך באקדמיה. התחילה תקופת המבחנים, התחילו הלחצים, התחילו השעות הלא נורמליות של הראשון בהם לפעמים, ונשברנו. נשברנו, זה היה ממש קשה. לא רק היה קשה למצוא ב-6 בבוקר את הזמן הזה, אז היה קשה למצוא את זה בכלל. אתה מגיע עייף וכולך זה. אחר כך התחלתי ללמוד עם לצערי, והתחלנו, קיצור, מצאנו זמנים, ופתאום אתה רואה כמה זה, קודם כל אתה רואה כמה אתה צמא לזה. יצא לי לבקר בישיבה, אתה פתאום שומע את הרעש, אתה רואה? וזו פעם ראשונה שאתה לומד, לדעתי בישיבה, כמה שאתה לומד לשמה, אתה עדיין לומד שאתה בתוך מסגרת. אתה עדיין לומד ויש איזו תוכנית ויש איזו הנחיה. ופה אתה לומד ממש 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 לשמה, אני לפחות אישית יכול להגיד על עצמי, שאני הרבה יותר נהנה מהלימוד. פה. למרות שהוא היה קצת פחות, למרות שהוא היה קצת זה, הוא לימוד הרבה יותר שאתה עם עצמך, אתה אחראי לזה, אתה באמת אחראי לזה, אין פה, אף אחד לא מנווט אותך, אף אחד לא... וזה חשוב למצוא את הזמן הזה, אתה טיפה צף מעל ההוואי פה. אתה טיפה פותח את הראש לא יודע, משדרג את עצמך, זה מאוד חשוב. כל אחד כמה שהוא יכול, וזה מבורך. לא יודע אם יש שאלות. שלום. שמי אליהו בבקו, אני בן 29. למדתי במעלות חצי שנה, אחר כך המשכתי לתורה מנהיגה.
אני לומד ארכיטקטורה פה, שנה רביעית, אני בסטודיו שנה שלישית, אבל שנה רביעית, זאת אומרת שיש לי עוד שנתיים. כשהגעתי לכאן, אז אחרי הישיבה יש הרבה, גם בתוך הישיבה כבר, יש איזשהו רצון, אני נשארתי עד שנה שישית בישיבה, איזשהו רצון לממש, לצאת לאוניברסיטה, להתחיל לעשות דברים, וגם בלימודי הארכיטקטורה היה לי הרבה חלומות, שזה יבוא מתוך תורה, שכל מה שאני אצור זה מאוד יצירתי, שכל מה שאני אצור יהיה קשור לתורה. ויש רצון גדול כזה חזק. ובאמת כשהתחלתי אז באמת הייתי מיוחד פה, זאת אומרת, הבאתי באמת הרבה מקורות, הרבה דברים שהיו קצת שונים. מה הכוונה? זאת אומרת, אתה, אצלנו לפחות במקצוע, אתה צריך לכל דבר שאתה יוצר, יש סיבה. יש איזשהו תהליך מחשבתי שמוביל אותך ליצירה. אז אני בדרך כלל באופן טבעי לוקח את זה מהעולם שלי, מהעולם של התורה. זה שונה בדרך כלל. זה שונה לרוב האנשים. וזה מוסיף. מה הכוונה? נגיד אתה צריך לבנות בית. כן. איך אתה לוקח את זה מהתורה? אתה לוקח, רצית להקל לגביך. לא, זה לא הגיע, מבחינתי, בינתיים זה היה רק נגיעות, אתה לא בונה בית שהוא תורה, אבל יש את זה בראש, וכשמדברים בסטודיו, אז זה עולה, זה קצת, חושבים על זה. אני לא יודע אם זה מתממש, אתה לא תיכנס לבית שהוא בית מקדש. זה שם. בכל זאת, הזמן עובר. וברגע שנכנסים לתואר, לפחות אצלנו, הלחץ הזה של התקופת מבחנים אצל רוב התארים, אצלנו זה מהיום הראשון. זה תואר שלא ישנים בלילה. זאת אומרת, אתה נכנס למקום לאוניברסיטה, והיא בחיים שלה לא שמעה על ישיבה, על תורה, דברים כאלה. הם מבחינתם, האנשים שבאים לפה, זה מה שהם צריכים לעשות מהבוקר עד הערב. המרצים חושבים שהסטודנטים האלה הם שלנו, וכל מה שנפיל עליהם הם יעשו, והם מפילים המון. ואז אתה באופן טבעי, אין לך, כאילו, הזמן מתחיל מאוד מאוד מדיד אחר. ויש הרבה תחרותיות, לא תחרותיות, אבל יש איזשהו, אתה רואה אנשים שהם לגמרי בתוך המקצוע, לגמרי מספיקים כמות מסוימת, ואתה רוצה גם להספיק, כי זה איזשהו סטנדרט. ואתה פתאום, הזמן של התורה מצטמצם. פתאום אין לך זמן ללמוד תורה באופן קבוע בטח, וגם התפילות מתחילות להתערער. מפספסים תפילות, לפחות אני מדבר על עצמי. והזמן עובר, כבר 4 שנים פה. ויש איזשהו צמאון תמידי לחזור לאיזשהו, לעוגן הזה של התורה. בסדר, תפילות זה דבר אחד, אבל תורה והרצון הזה, כל המימוש שחשבנו עליו בישיבה, הלך והתאמן עם הזמן. וכשאני פה הצטרפתי לישיבה, אז זה עשה לי איזשהו, סיפק לי איזשהו עוגן מאוד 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 חזק, של שוב לימוד גמרא. זאת אומרת, עד היום, לא... שהצטרפת למה? לישיבה, לבית מדרש. ובעצם שוב למדתי גמרא, בזמן לא למדתי גמרא באופן מסודר. והפעם אתה בא בתור סטודנט, כאילו, אז אני למשל שואל עכשיו שאלות שלא שאלתי בתור בייניש. זאת אומרת, שאלות פשוטות, יותר פשוטות, ואין לך את הסטנדרטים של בן ישיבה, אתה יכול לשאול שאלות פשוטות, הם מביאים אותך למקומות שלא הגעת. ואני חושב שזה פן מאוד מאוד חשוב אצלי שזה יצא, בית מדרש. והתמודדויות, אז אצלנו זה גם מאוד מאוד חזק. כשאני הגעתי למקום פה, לסטודיו, אז אתה רואה פתאום, כאילו בנים ובנות יושבים באותו סטודיו ועובדים על מודלים. ואני, בהתחלה אני חושב, האמת שאני עשיתי עוד, התחלתי תואר אחר, התחלתי הנדסת כימיה, בטכניון. כי אני אמרתי לעצמי, אני לא נכנס לסטודיו כזה, כאילו, אין מצב שאני נכנס למקום שיש כזה עירוב בין מינים. ותוך כדי הזמן, כזה כבר בטכניון, אז כאילו זה פחות התחיל להפריע, כי אתה כבר באמת מעורב בכל השיעורים, בכל הכיתות, ואז בסוף באמת הגעתי לארכיטקטורה. אז זה קיים, ההתנגדויות האלה קיימות, ובאמת צריך איזשהו עוגן של תורה,
שיחזיר אותך. אני מרגיש שזה עובד אצלי. קוראים לי אלעד ויין, אני גם בוגר ישיבת מעלות, אני לומד שנה ראשונה הנדסת מכונות פה. אני נשוי, גר פה באריאל. זה סגנון שלי קצת שונה משל החבר'ה פה, אבל אני יכול לומר גם, אין דבר כזה, אין ערופות. אני משום מה שמעתי את המשפט הזה בצעירותי, שעוזר לנישואים אין התמודדויות. אני לא הבנתי מאיפה זה נובע, כי אני יכול לומר, גם אני נשוי וכל יום אני חוזר הביתה, ובכל זאת, אם זה העיניים, זה עדיין, זה מאוד קשה, כי אין פה קוד לבוש, וזה קשה, זה משפיע, אתה מנסה כל הזמן לשמוע על עצמך, וצריך להיות מודעים לזה, אם אפשר להכין את עצמך, אבל להיות מודע שזה קיים ושצריך להתמודד עם זה, ולא כמו שדיברו פה על האזור האפור הזה של הדתיים, שאתה יכול להיכנס חופשי ואין גבולות בין בדתומטר, יש הכל. וזה עניין אחד, ועניין נוסף באמת של הבית מדרש פה, שאני עוד צעיר, שנה ראשונה בלימודים, אבל לשמחתי אז יש לי את הקביעות הזאת עם המסרות נפש של הרב אביב, שפעם אחת אפילו לא היה, והוא אמר, יש לנו רבע שעה, הוא אמר, בוא נלמד. אז אני לקח את זה על עצמי, נעזוב אותו כרגע, של אין דבר כזה, לא מוותרים. אם יש לנו את הזמן הזה, ואפילו אם מתקצר, את הזמן שנשאר בקביעות שאמורה להיות, לא לוותר על זה, זה חשוב. וכמו שהזכירו פה, גם אני, יש לי איתו חברותא בגמרא, שזה לא בדיוק כמו שחושבים שאפשר ללמוד כשיוצאים מהישיבה, אנחנו לא בראש של זה, זה כבד, זה, נלמד רק שניים מקרא, מסילת ישרים, אני יכול לומר שזה אפשרי, ואני אישית מרגיש מאוד פתוח עם הרב, אני ממש שואל אותו מלא שאלות בנושא ולא בנושא, ואני יכול לומר שזה ממש מחזיק אותך, שיש לך את הזמן הזה של ברור, גם בצד הרוחני וגם עצם העובדה שזה פשוט לימוד תורה באופן שבועי. זהו, יש לי עוד חברותא שהיא מדשדשת קצת בין מיכל לערבית כשאני נמצא איפה שאני גר, אז עכשיו תקופת המבחנים שאני לא לומד בכלל, כי אני פה בספרייה מהבוקר עד הלילה. אבל עם הרב אביב עדיין הקביעות נשמרת כמה שאפשר. יש איזו נקודה שכשאנחנו נמצאים בין כל הדתיים, בין כל החבר'ה, אז אין לנו שום בושה מאף אחד, משום דבר, כי כולם אצלנו וכולם הסטנדרטים שלנו, אנחנו לא צריכים להצטדק על שום דבר, וכביכול. כשאנחנו מגיעים לפה, לפעמים אנשים, אתה כאילו נגרר עם זה, ופתאום יש דברים שאתה אומר, מה, אני אשאל אותו וזה דברים הכי קטנים שאתה פתאום שם לב, לכם דוגמה שאולי היא לא דווקא ליבה, אבל ישבתי פה עם חבר שהוא לא דתי, וכאילו עם איזו חבורה, ישבנו אצלו בדירה, למדנו לאיזה מבחן, ופתאום הוא ככה הוציא פירות. ואנחנו רגילים שאנחנו באים ואנחנו אוכלים פירות, אתה אוכל אצל חבר שלך והכל מאוסר והכל סבבה, ופתאום הוא אומר לי, כתבנו את זה פה בעץ הזה, אני אומר לו, תגיד אחי, הסרת את זה? אז הוא אומר לי, לא, אפילו לא יודע על מה אני מדבר. כאילו זה טבל, זה כולם יודעים, מהדברים הכי קטנים שאתם צריכים להתרגל עליהם, לשנות איזה פאזה, זה פה, אבל זה בהמון דברים אחרים שאתם גם צריכים לבוא ולא להצטדק על מעשים שאתם עושים, פשוט להיות אתם, זה גם פה, וזה אפילו אולי עוד יותר, שאתה יוצא החוצה לעבודה. אני התחלתי לעבוד השנה ברוך השם, ובעבודה אצלי במחלקה אין דתיים, אין אף דתי בקומה שלי, בעבודה, ואתה פשוט, כאילו, יש דברים שאתה רואה, אנשים כאילו שואלים אותך וכל מיני דברים, וכשאתה באמת עומד על שלך ואתה מייצג איזה משהו, אז הם מאוד מכבדים את זה. זאת אומרת, אנחנו הרבה פעמים אומרים לעצמנו, טוב, נו, אני לא אעשה שם, אז אין שום מטרה להקשות ומטרה להיות מעמסה על האנשים שסביבך, אבל אתה כן יכול לשמש כאיזה אור מסוים, איזה משהו, איזה כתובת מסוימת, ואנשים באים ושואלים אותי כל מיני דברים בענייני דת, אחד שבן שם מתחתן עכשיו פתאום, מה צריך לעשות בשבת זה ומה צריך פה, כל מיני דברים הכי בסיסיים,
פתאום אתה מגלה שהם, להפך, הם יותר מכבדים ממה שאתה חושב, זה דבר מאוד שאתה רואה אותו פתאום פה. לא להיות תחת לחץ. אני נזכר באיזה נקודה שאתה אומר, סוג של להיות גאה בעצמך ולא להתבייש במה שאתה. בהתחלה הייתי הולך פה בקמפוס, הייתי מוריד את הראש כל הזמן. עד החלטתי חלאס, אני מרים את הראש. מרים את הראש. גם אופציה. אופציה יותר טובה. נפשית יותר טובה. תכיר עליי כזה. עוד איזה נקודה שמישהו רוצה להוסיף? יש לי פה רשימה של שאלות, אבל אני זורם. נקודה נוספת לא נגעתי בלימוד התורה, אם כבר דיברנו, גם אני הזכרתי את הקו האדום, אז גם בלימוד תורה יש את התקופות היותר קשות, שבהן בכל זאת רוצים לשמור על הגחלת. אני, כאילו, אישית קבעתי לעצמי כל מיני דברים, הם די קטנים, אני חושב שאפשר יותר, אבל לפחות אם זה 2 מקרא בבוקר ואיזה 5-10 דקות לימוד גמרא בערב. ועוד סתם נקודה קטנה, כך שאני ככה חשבתי על זה שמאוד חשוב, זה חשוב גם לראות איך עושים את זה, כי גם כשלומדים אז אפשר מהר מאוד אחרי יום עמוס למצוא את עצמנו באמצע הלילה על הגמרא, אז חשוב לשים לב כאילו שניגשים 5 דקות, אז באמת אם כבר עושים קביעות אפשר קצת להשקיע גם בזמן המועט הזה. ודבר נוסף, אני ככה מאוד חשוב לי גם אישית לימוד גם יותר איכותי, לימוד של שעה-שעתיים בשבוע, לימוד שהוא לא רק לגרוס דפים עם כל החשיבות, אבל יש גם איזה עניין של גם לימוד יותר מעמיק, יותר לחיות יותר את התורה דרך הלימוד. בנקודה הזאת, אז יש את הלימוד בבית המדרש הישיבתי, שככה אני מסתכל לזה הרבה חיות. וזהו, גם יש כאן את הישיבה הקרובה, שיש גם איזשהו לימוד קטן שהם עושים לסטודנטים. וזהו, אני חושב שזו נקודה חשובה, גם לא לשכוח גם את הלימוד המעמיק הזה, למצוא זמן, פעם בשבוע לפחות, אני חושב שזה משהו מאוד מינימלי שאפשרי בכל תקופה. תודה רבה לסטודנטים היקרים, שהם בבחינת דמויות מופת יוצאות דופן. תודה רבה.